היום אנחנו השלמנו את הבדיקות בתום הבנייה של הלוויין הראשון הזעיר של אוניברסיטת תל אביב. הלוויין שבנינו כאן באוניברסיטת תל אביב, המטרה שלו זה לבצע ניטור של סביבת חלל בגובה שקשה לחקור אותו, של מתחת ל-400 קילומטר. התוצרים של המדידות שלנו יספקו את האינפורמציה שבעזרתה אפשר יהיה לשפר את האיכות של לוויינים עתידיים. וזה פעם ראשונה שדבר כזה נעשה באקדמיה הישראלית. הפלטפורמה שאותה אנחנו בנינו, פלטפורמת החלל, זה בעצם לוויין זעיר בגודל של קרטון חלב. ובתוך הגודל הזה הצלחנו לדחוס מוצר טכנולוגי ומדעי ממדרגה ראשונה. הסוללות, המחשב, הכל מאוד קטן יושב כאן בפנים. הפאנלים הסולאריים, ולכן אפשר לעשות הכל מאוד קטן, הכל מודולרי. ייחודו של פרויקט הלוויין הוא בהיותו אינטרדיסציפלינרי, שמשלב תחומי ידע שונים, ובהתאם הוא בוצע בשיתוף פעולה בין פקולטות שונות, הפקולטה להנדסה והפקולטה למדעים מדויקים ובית ספר פורטר למדעי כדור הארץ. אני מאוד גאה בזה שזהו למעשה הלוויין הראשון שנבנה מתחילתו עד סופו באוניברסיטה, בפקולטה אצלנו. יש איזשהו גל שסוחף את כל האוניברסיטה עכשיו בכל העולם לבנות לוויינים כאלה ולהיכנס לתחום הזה שאנחנו קוראים חלל חדש. וגם אוניברסיטת תל אביב, אנחנו רוצים להיות חלק מהגל הזה, ולכן הקמנו מרכז בתוך האוניברסיטה ננו לוויינים וחלל חדש. זה כולל חוקרים וסטודנטים מכל הפקולטות, וחלק מהפרויקט הזה זה גם לבנות לוויינים על ידי הסטודנטים שלנו כאן באוניברסיטה. ישראל נחשבת לאחת מהמדינות במה שקרוי מועדון החלל, מדינות שיש להן יכולת לא רק לבנות לוויינים, אלא גם לשגר אותם למסלול. מאוד מרגש להגיע ליום הזה, אחרי שנתיים של פעילות. אנחנו מרגישים שנעשית כאן היסטוריה מסוימת, בוודאי במונחים של אוניברסיטת תל אביב. המטרה העיקרית שלנו זה לייצר דור חדש של מדענים ומהנדסים שעברו את ההכשרה שלהם כאן באוניברסיטת תל אביב, והחבר'ה האלה יכולים למצוא את עצמם בסופו של דבר בכל מקום, גם בתעשייה וגם במחקר וגם במדע, בתחומים פורצי דרך. אנחנו קוראים לזה חלל חדש, מפני שזה באמת עידן חדש, ולפעמים אומרים שה-sky is the limit, השמיים הגבולות, פה זה באמת לא הגבול, אנחנו יכולים ללכת מעל השמיים, לחלל.